משחק מספר אחת. מכבי אלקטרה תל אביב, ריאל מדריד. שידור חי מספרד. אז רודי פרננדס מעיף כדור ראשון מהיר. יול מעיף שלשה ראשונה. וריאל פותחת בבליץ של 5-0. 10 ראשון ההתקפה של מכבי. ניסיון להיכנס פנימה מאוד קשה, מאוד צפוף, אבל הנה נקודות ראשונות. זהו היקמן. מדלי מסובב עכשיו את האמירותי, וקולע קיימר, מדלי. יופי של סל. מרים את היכולות שלו ממשחק למשחק. היקמן עכשיו, יש לו את לוגן איתו. מכבי תנסה לגמור את זה בפאסט ברייק הזה, היקמן עכשיו. הנה החדירה שחיפש אותה מתחילת הערב. קיינר מדלי לוקח את הזריקה מרחוק וגם גולע. יופי של סל. שלשה של קיינר מדלי. היקמן להתקפה, ג'ייסי קארול שומע אותו. היקמן מקבל את הכדור. קיינר מדלי, שוב שלשה. אופה! שמה, מה תגידו עליו? האיש חם. האיש נהדר. לניניץ' מחזיר להיקמן את הכדור. 8 שניות, 7. היקמן, 6 שניות, 5 שניות. היקמן מול ג'ייסי קארול. לוגן עומד שם בפינה, הוא ממתין לאיזה מסירה, היקמן מחליט לבד, וקולע שלשה, סיום ראשון, רבע ראשון, אדיר של מכבי. לוגן עכשיו, היקמן, 8 שניות להתקפה, לנצברג, 3, בום! איזה ערב מטורף! דווקא מול סלוטר, שחשבנו שזה המאצ'אפ יהיה... לדעתי הייתה עבירה של המשחק, אבל זה חלק מהמשחק. הנה השלשה של ריאל מדריד, ריאל מדריד, עולה ליתרון, מוחקת. 12 נקודות, ג'ייסי קארול היום, הנה אמרנו לכם, פנומנלי השחקן הזה, פנומנלי. גיא פניני, מול יול, רוט, ג'יימס שם מאחורי ההגנה, מסירה לא טובה, לא מגיעה אליו, ג'יימס גם עומד לא טוב. כן, הוא מגיע לכדור לאט. ג'ייסי קארול, שחקן גדול, כבר אמרנו לכם עליו, אמרנו. מכבי עם היקמן, דווין סמית, יוגב אוחיון, קיינר מדלי ושון ג'יימס. היקמן לשון ג'יימס מתחת לסל, אלו הכדורים, אלו הזריקות שהוא צריך להגיע אליהם. עדיין יוגב, הנה דווין סמית, לא קיבל מספיק טוב את הכדור, מתרומם עכשיו לשתיים וזה נכנס, דווין סמית. רודי פרננדס, הנה הכדור אצלו. נקודות וגם עבירה. להתקפה עכשיו יול, סלוטר מתאושש. מיד ייכנס בריאל מדריד, רודי פרננדס לבגיץ' מקבל את זה חזרה, שוב רודי פרננדס, ואיך עוצרים את רודי פרננדס? זהו רייס, הולך ליול ל3, גם זה נכנס. פניני. מכניס אותו לפלניניץ'. נו, יופי, כדור טוב וסיום טוב של פלניניץ'. כל השחקנים שהיו אחראים לקאמבק הגדול של מכבי. פלניניץ' עושה עבירה וגם חוטף 2. אבל צביקה, דווקא ברגע הזה, ב-20 הפרש, צריך לזכור בשנה שעברה את המשחק הראשון מול פנאתינייקוס. נכון, אנחנו לא מסכימים. קבוצה לא פחות כואבת ממה שכאן הולך ומסתמן. ניסיון של רודריגז, נחזור לפנימה. רודריגז, מירוטיץ' לשעה, עוד שקה אחת, עוד מסמר אחד. סיום המשחק, קבוצה כואבת וצורבת כאן במדריד. 53 נקודות כל ההתמקה ב-79 ריאל מדריד.